אני רעב. אני רעב מאוד. התחילו למכור מין פיתות פרנה כאלה, איך שאני קונה. אז החלטתי להכין לי נשנוש שלילי, פיצה קטנה. פתחתי את הפרנה, שיהיה מקום למלא בפנים דברים. זה שומרים לאחר כך, לאיזה טוסט או משהו כזה. רוטב עגבניות, בצל, שום, עגבניה, אורגנו, מלח, פלפל, קצת רסק עגבניות, שתי דקות עבודה של רוטב. חלומי וצ'דר, זה מה שהיה לי היום. תנו קצת בערבוב. זה מזכיר חצ'פורי, פטריות קצת. יש פה גם יער וגם שמפיניון. זהו. קצת מלח על הפטריות. נכנס לגריל עד שהכל מבעבע. איזה יופי, הכל מבעבע ומתרגש. נכין צלחת קטנה, נראה לי יותר הגיוני שזה קרוב לרוטב. תאבון לי. אוי, זה סוף. אוי, זה לא עט. מה זה טעים? קצת צ'דר בתור גבינה של פיצה. הלכתי להתיישב, מתאבון.